ואז מה יש לעשות? באו אליי חיילים, אם אתה חוזר לתל אביב. אמרתי, כן, אתה מוכן לקחת הודעה להוריי, להגיד להם שאני חי? ואז פתאום איזה מאות חיילים מהפקק הצטופפו סביבנו, כל אחד חיפש פיסת נייר בעיפרון וכתב מספר טלפון וכו', ושם ומספר טלפון, ואספתי את זה. ערימה של פתקים כאלה, וחזרנו, ראינו להתקדם לא נוכל, אז חזרנו חזרה לתל אביב. בדרך ראינו אגד רפואי, מה שנקרא, תחנת טיפול רפואית קדמית. ויש שם רופא שאני מכיר, אפרים סנה, הבן של משה סנה. כך הכרתי אותו בתור ילד קטן, אבל פעם ראשונה שהכרתי אותו ממש בתור רופא, התרשמנו וצילמנו. הגרמנים צילמו כמו משוגעים, וחזרנו לתל אביב. מה אני עושה עם חבילת דרישות השלום? הושבתי את כל המערכת. אני לא יודע אם את זוכרת את חנה גבאי, אם זה היה בזמנך. אותה ואת כל מי שהיה שם, וטלפנו הביתה לכל החיילים. עכשיו, איך אתה מודיע למשפחה בטלפון שהבן שלה בסדר? משפחה יכולה להתעלף במילה הראשונה, מי יכול לטלפן פתאום? זרים. אז לימדתי אותם במשפט הראשון. הבן שלכם בסדר, והוא מבקש לפתוח את השיחה בכלל. וככה עד היום יש מאות אנשים שזוכרים את הטלפונים האלה וזוכרים לי את זה לטובה. המלחמה נמשכה, אז הצוות לקח אותי לחזית הצפון. חזית הצפון הייתה חזית מעניינת, הרי הצבא הסורי הגיע לכנרת, לגבול הישראלי, ושטח היה מלא, טנקים שרופים שלהם ושלנו. והתקדמנו בנתיב החורבן הזה, הגענו עד 22 קילומטר מדמשק בכפר שנקרא סאסה, לא סאסה שלנו כי סאסה הסורית. נכנסנו לבתים, ילד לימד אותי שחתול בערבית זה קיטה, זה אני זוכר, ילד כזה. סיכרנו את המלחמה די מקרוב. וראינו צה"ל בצפון ניגף לגמרי. עצרו את מלאת הירדן פשוט. עצרו והתקפה נגדית, וראיתי את ההתקפה הנגדית בשתי החזיתות. לא עברתי את התעלה באותה הזדמנות. המלחמה נגמרה.